היי בנות, היום אני רוצה ללמד אתכן איך להכין תליון רוחבי. יש הרבה טכניקות וזו טכניקה ממש ממש טובה. אתן יכולות להכיל את הטכניקה הזו גם על צמיד, היום אנחנו נעשה שרשרת. מה שאנחנו צריכות לפרויקט של היום זה פלייר שטוח, מספריים, חוט פלדה מצופה ניילון, אתן יכולות להשתמש בכסף או בזהב. תיקחו בחשבון שבתוצר הסופי לא באמת רואים את החוט ממתחת לחרוזים, אז גם אם תשתמשו בכסף, כמו במקרה שלי, והחומרים שלכן הן בזהב, זה בסדר גמור. מסתיר קשר, אני משתמשת במסתיר קשר בגודל של 4 מילימטר מצופה זהב, שימו לב. חרוזים מכל סוג, אני משתמשת בחרוזי רוס קוורץ בגודל של 4 מילימטר. אתן יכולות להשתמש בפנינים, קריסטלים, אבנים, מה שאתן אוהבות. חרוזי מעיכה. לולאות, אני משתמשת בלולאות מצופות זהב בגודל של 6 מילימטר די אבות. סוגר. ושרשרת, אני בחרתי להשתמש בשרשרת עם חורים די רחבים, החוליות די רחבות, וחתכתי לי אורך של 34 סנטימטרים פחות או יותר, ואני עושה שרשרת צמודה. אם אתן רוצות שרשרת שהיא ארוכה יותר, אז כמובן תמדדו לכן את האורך שאתן רוצות ותשלבו את זה. אז בואו נתחיל. בשלב הראשון מה שאנחנו צריכות לעשות זה לחתוך לנו חוט מגליל חוט פלדה מצופה ניילון שלנו. אני משתמשת בחוט פלדה של בידלון, אבל אתן יכולות להשתמש בחוט פלדה לא ממותג, זה בסדר גמור. זה עושה את העבודה. ואנחנו נחתוך חתיכת חוט בערך באורך של נניח 10 סנטימטרים. אני לוקחת את המספריים שלי וחותכת. מה שנעשה בשלב הבא זה לקחת את חרוז המעיכה ונלביש אותו על קצה החוט. אוקיי, שימו לב, אני מלבישה על קצה החוט וחוסמת את התזוזה שלו עם הבוהן שלי כדי שהוא לא יורד למטה. אני לוקחת את הפלייר השטוח ואני מועכת את חרוז המעיכה קרוב לקצה החוט, אבל לא בקצה, קרוב אליו. תמחו חזק מאוד, כי בסוף זה מה שמחזיק לנו את משקל הטליון, אז תשקיעו ברגע הזה של המעיכה. לאחר מכן אני בודקת עם האצבעות לוודא שחרוז המעיכה יושב טוב ושהוא לא בורח לי כשאני בעצם מושכת עם האצבעות. מכאן אני לוקחת את אחד ממסתירי הקשר שלי ומכניסה אותו מהפה. אם תשימו לב, המסתיר קשר יש לו מבנה של פאקמן. תסתכלו. אז אני לוקחת את החוט פלדה מצופה ניילון שלי, ואני משחילה לתוך הפה של הפאקמן של מסתיר הקשר, ועד שהמסתיר קשר שלי יורד עד למטה. ואני סוגרת אותו על גבי חרוז המעיכה שלי. אוקיי, אני רוצה שתראו. עכשיו, הרבה פעמים המסתיר קשר לא נסגר ממש עד הסוף, אנחנו יכולות להיעזר בפלייר השטוח בעדינות ולמעוך אותו שלא יישאר שום חריץ פתוח במסתיר הקשר שלנו. שימו לב, זה מה שיוצא לנו. אנחנו מתחילות למלא את חתיכת החוט שלנו עם החרוזים שבחרנו. כמו שאמרתי, אני בחרתי בחרוזי רוס קוורץ בגודל של 4 מילימטרים, אבל שוב, אתן יכולות להשתמש בפרויקט הזה באיזה חרוזים שאתן רק רוצות ובאיזה גודל שאתן בוחרות.
אוקיי? ואני אמשיך למלא את הטיליון שלי עוד טיפה. מאחר ואני עושה שרשרת צמודה, אז אני לא רוצה שזה יהיה ארוך מדי, אבל שוב, זה באמת תלוי בכן. אתן יכולות גם להוסיף ספייסרים, אתן יכולות להוסיף טיליון. אני אישית הולכת פה על משהו שהוא מאוד מאוד בייסיק, ככה יומיומי, ולכן אני לא מוסיפה עוד אלמנטים עיצוביים נוספים, אבל שוב, אתן יכולות להוסיף מה שרק בא לכן על גבי החוט. תזכרו שאם אתן משתמשות בטליונים, כדאי לכן להוסיף להם לולאות, כדי שזה יישב ישר ולא בפרופיל. אז הנה, מילאתי לי את הטליון שלי, שימו לב כמה יפות האבנים, ועכשיו אני רוצה לסגור את הצד השני. אני לוקחת את מסתיר הקשר שלי, ואני משחילה אותו, אני רוצה שתראו, מסתיר הקשר יש לו חלק אחורי שהוא בעצם בנוי מחור. אוקיי, שימו לב. יש לי בצד הזה את הפאקמן, מה שדיברנו מקודם, הפה, ובצד השני יש לי את החור, אני מקווה שאתן מצליחות לראות דרך הסרטון, הנה החור שלי, ואני הולכת להכניס את החוט לתוך החור הזה. שימו לב, זה מה שיוצא לי. אוקיי, שימו לב, זה עדיין פתוח המסתיר שלי. מפה אני לוקחת שוב פעם חרוז מאיכה, ואני משחילה אותו על גבי החוט עד שהוא נופל לי בתוך הפה של מסתיר הקשר. עכשיו, משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לגבי הטכניקה הזו, זה בעצם לבחור מסתיר קשר וחרוז מאיכה שהם בהתאמה. הכוונה היא שאתן צריכות לוודא שחרוז המאיכה שאתן בוחרות הוא בגודל המתאים, כדי שנוכל לסגור את מסתיר הקשר. הרבה פעמים בנות בוחרות חרוז מאיכה שהוא גדול מדי, ואז המסתיר קשר פשוט מסרב להיסגר. אז פשוט כשאתן הולכות וקונות בחנויות, התייעצו עם המוכרים, כדי שהם יתאימו לכם חרוז מאיכה שהוא לא גדול מדי, ולהפך לא קטן מדי, כי תזכרו שזה מה שמחזיק לנו את המשקל של כל הטליון. אז אחרי שחפרתי לכן, אני לוקחת לכן את החרוז מאיכה, סליחה, את הפלייר שלי, השטוח, ואני מועכת את חרוז המאיכה שלי בתוך המסתיר עצמו. אוקיי? קצת יהיה לכן קשה לראות את זה בסרטון, אבל אני מועכת אותו ממש בתוך מסתיר הקשר. שימו לב. שאתן מועכות ממש ממש טוב, תזכרו שזה מה שמחזיק לכן את כל המשקל של הטליון. אז מעכתי, אוקיי, שימו לב. ועכשיו אני עושה עוד איזה בדיקה קטנה לוודא שהכל יושב טוב ויושב במקום, ואני הופכת את מסתיר הקשר מלמעלה למטה ולראות האם משהו פה זז. שימו לב, הכל יושב במקום ולא זז לי. אז מה שאני עושה עכשיו זה לוקחת את המספריים, אני קוצצת את החוט העודף, אוקיי? ועכשיו אני סוגרת את מסתיר הקשר על גבי חרוז המאיכה. אוקיי? וגם פה, אם אתם בעצם רוצות לסגור את זה טוב טוב, אז אני ממליצה לכם לחזק את הסגירה עם פלייר שטוח בעדינות. אוקיי, שימו לב, הטליון שלי מוכן. אוקיי? מאוד חשוב לשמור על הגמישות של הטליון, ולא לסגור את המסתיר קשר בצד השני יותר מדי צמוד, כדי שעדיין תהיה את הגמישות ואת התזוזה של הטליון. אחלה, מצוין. מה שאנחנו עושות עכשיו זה לקחת את השרשרת. אנחנו לוקחות את השרשרת ואני אשתמש בלולאה. מה שאני אעשה בשלב הזה זה
אקח פלייר שטוח עם פלייר שטוח נוסף, ואני אכופף ואפתח את הלולאה שלי. שוב בנות, יש לי סרטון הדרכה מאוד ברור לאיך לפתוח ולסגור לולאות בצורה נכונה. אתן יכולות להיכנס ולראות, אנחנו פותחות את הלולאה. אנחנו ניכנס קודם כל לאחד מהצדדים של הטליון שעכשיו הכנתי, ואנחנו ניכנס לחוליה האחרונה בשרשרת שלי. ואנחנו נסגור את השרשרת. זאת אומרת את הלולאה. שימו לב, יש לי צד אחד שמחובר. את אותו הדבר אנחנו נעשה גם בצד השני. ניקח את השרשרת ונחבר לצד השני של הטליון שלנו. שוב ניקח לולאה. שוב נפתח אותה. אוקיי, פתחתי את הלולאה שלי. אני קודם כל אכנס לקצה השני של הטליון. ולאחר מכן אני אכנס לתוך השרשרת, לחוליה האחרונה של השרשרת. ועכשיו אני סוגרת את הלולאה שלי. שימו לב. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכות להוסיף סוגר. שימו לב בנות, שאם מישהי מכן מחליטה לעשות את הפרויקט הזה, בשרשרת ארוכה ולא שרשרת צמודה כמו שאני עושה עכשיו, אז אין צורך להוסיף סוגר. אם זה עובר לכן דרך הצוואר, זה good enough, אין צורך לעשות את הסוגר. במקרה שלי אני חייבת סוגר כי זה צמוד, אז מה שאני עושה, אני לוקחת את השרשרת, אני רואה שהטליון שלי הוא שווה, שימו לב, אני עושה מדידה לראות ששתי הקצוות מסתיימות פחות או יותר באותה נקודה, לוקחת מספריים ו... שוב, רואה שהכל יושב שווה בטליון וגוזרת. שימו לב, עכשיו השרשרת שלי פתוחה. אוקיי? שרשרת שלי כרגע פתוחה. מה שאנחנו צריכות לעשות עכשיו זה אך ורק לסגור את השרשרת. הכוונה היא להוסיף את הסוגר ואת הלולאות לסגירה. אנחנו לוקחות שוב פעם לולאה, שוב אנחנו פותחות אותה עם שני פליירים שטוחים, אנחנו מכניסות לאחת מהחוליות באחד מהצדדים ועליה את הסוגר. אוקיי, ועכשיו אני הולכת לסגור את הלולאה. בצד השני אני רק צריכה להלביש את הלולאה. אני לוקחת את הפלייר השטוח, אני לוקחת את הלולאה, פותחת אותה ונכנסת לחוליה האחרונה בצד השני. אוקיי? עכשיו כל מה שמותר לי לעשות זה למעשה לסגור את הלולאה, והשרשרת שלנו מוכנה. אוקיי, שימו לב, אני סוגרת אותה. אוקיי, שימו לב איזה מדהימה היא. אוקיי, באופן ספציפי בחרתי לעשות משהו שהוא מאוד מאוד עדין ופשוט, בלי יותר מדי אלמנטים עיצוביים, בלי תליונים ובלי אבנים. רציתי משהו שהוא יותר יומיומי וקז'ואל, אבל הטכניקה הזו מתאימה לכל אבן או כל סגנון שתרצו ותבחרו. אפשר לעשות את זה דרמטי עם המון המון אבנים והמון המון נצנצים ודברים שהם באמת ככה יותר חזקים עיצובית, ואפשר גם ללכת לכיוון כזה שזה יותר קז'ואל ויומיומי. בקיצור, מה שאתן אוהבות. אני מקווה שנהנתן בסרטון שלי ונתראה בסרטון הבא. ביי!